עלינו, ולא כולם שמעו, אבל חלק בטח כבר שמעו. רב גדול וחשוב, בכל ראש ישיבה, מקובל גדול, שעזב את הישיבה שלו בגלל מעשים מעשים שלא יעשו. הרב שמואל אליהו הלך לישיבה והסביר לתלמידים מה שקרה. הם כמובן במשבר גדול ועצום, איך אדם, איש גדול, קדוש, עם כוחות רוחניים עצומים, אדם שעזר לעשרות תלמידים להשתקם, שעשה, שכתב הרבה ספרים, נמצאים פה מאות שיעורים שאנשים מקשיבים ומחזקים, מתחזקים מהשיעורים שלו. איך ייתכן שאדם כזה יראה כל כך למטה? אז השאלה היא שאלה אמונית מאוד מאוד גדולה. אם בארזים נלפה שלהבת, מה יאמרו? אזובי הקים. אדם כזה יכול לעשות דברים כל כך חמורים, מה? אז התורה מה זה עוזר משהו? מה שאני ממשיך ללמוד תורה, אני אקדיש את החיים שלי לתורה. זו השאלה האמונית הגדולה שיוצאת מדבר הזה. שאכילו לשם הגדול. הגמרא אומרת לנו שאדם, תלמיד חכמה זה אכילו לשם. אומרת הגמרא נותנת כדוגמה. נותנת דוגמה, תלמיד חכם שקונה משהו ולא משלם מיד. אנשים יחשבו שהוא מנצל את המעמד שלו כדי לא לשלם או לשלם מתי שבא לו. זה נקרא חילול השם. למה? זה חילול השם. כי בן אדם רואה, אם אדם כל כך קרוב לשם, ככה מתנהג, אז בשביל מה ללמוד תורה? זאת אומרת, מה זה קידוש השם? אדם רואה בן אדם שמדבר יפה, משא ומתן באמונה, הוא אדם ישר, ומדבר בנחת עם הבריות, מדבר בצורה יפה עם כל אחד ואחד. אדם אומר לו, תראו מה עושה התורה, אני רוצה שבני ילמד תורה. ואם הוא רואה להפך, חלילה, אני אגיד בשביל מה, שהבן שלי ילמד תורה, בשביל מה תורה, מה זה עוזר. לכן, זה הסכנה הגדולה והעצומה. אותם התלמידים, או התלמידים אצלנו, שהם קרובים אליו, אני לא הייתי חסיד שלו, למה את התורה שלו, יותר קל. אבל אנשים שלמדו את התורה שלו, ושקשיבו לשיעורים שלו, והלכו להתייעץ, ונתן להם עצות טובות, ועצות מועילות, אומרים עליו שהיה לו רוח הקודש, וש... יש פה כל מיני סיפורי ניסים מסביבו, אז זהו, אז איך אפשר להבין כזה דבר? אז אני רוצה קודם כל להגיד לכם דבר הכי חשוב. אני מלמד את זה בישיבה הרבה הרבה שנים, חוזר ואומר את הדבר הזה. אנחנו לומדים עכשיו עם המציע, דף י' עמוד ב', אומרת הגמרא, אין שליח מדבר עבירה. דברי הרב, דברי התלמיד, דברי מי שומע. אני בא וחוזר ואומר, כל אדם יש לו אחריות אישית כלפי אלוקיו. ואין לאדם להתבטל לשום רב שבעולם. צריך להתקרב לרבנים, לראות את התנהגות הטובה שלהם ולחכות. אין? אבל אף פעם, ודאי לא בדורות שלנו, להיות במעמד של ביטול. כי ברגע שזה מעמד של ביטול, אתה יכול לעשות דברים לא הגיוניים. כי אם הוא הלך עם נשים, נשים הלכו איתו. איך הם הלכו איתו? בגלל שזה דמות כזו גדולה וקדוש, אז כל מה שהוא אומר קדוש, אפילו אם יאמר דבר שכל אחד יודע שהוא אסור. זאת אומרת, ההתבטלות בפני אדם מסנבר את האדם. מסנבר את האדם. כן, אני אמרתי לכם כמה פעמים, כן, אל תעשו את הדברים בגלל שהרב רושקו אומר לכם. אין הרבה סיכוי שתעשו את זה, אין, זה בסדר. הכל אני מלמד לכם להיות אחראי עליכם. אז לא משנה אם הרב פלוני אלמוני עשה שטויות גדולות מאוד,
אין לזה שום קשר איתי, שום קשר איתכם. כל אחד צריך להמשיך את עבודת השם שלו. לא להגיע לזה, יש לי בן, הבן שלי לומד שם, אז הוא אמר שזה כוחות, אז מה הכוחות האלה? הסביר להם הרב שמואל יאו, זה היה כוחות התאומה, כוחות התארה וכוחות התאומה, תעזבו אותי עם כוחות, אין? תעזבו אותי עם כוחות. ותהיו אנשים שהולכים בתמימות עם השם יתברך. תמים תהיה עם השם אלוקיך. ואני רוצה לספר לכם שאני באמת גדלתי אצל אבא שלי, זצ"ל, בחינוך של עבודה תמימה בהשם יתברך, לא לחפש את העתידות, מה יהיה. תמיד אבא אמר לי שאנחנו לא צריכים לעשות עכשיו בגלל מה שיקרה מחר, אנחנו צריכים לפעול היום כדי שמחר יהיה ככה וככה. זה התפקיד שלנו כבן אדם. כמה פעמים הביא את הגמרא הזאת שהקדוש ברוך הוא אמר לחזקי המלך, ישעיהו אמר לחזקי המלך, בקו שדרחמנה למה לך? למה לך להיכנס בצעדים של הקדוש ברוך הוא? הוא לא רצה להתחתן כי ידע, ראה שהבן של מנשה רשע גדול, לא רצה להתחתן. הקדוש אומר לו, אתה תמות גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. מה פתאום, היה צדיק, היה צדיק גמור. למה שימות? צדיק גמור. אז באה התשובה, בקו שדרחמנה למה לך? למה אתה לא התחתנת? זה איסור להתחתן, אתה צריך להתחתן. אתה צריך להביא ילדים לעולם. הוא אמר לי, אני לא מביא בגלל אני יודע מה יהיה. באמת היה כמו שראה, אין? אבל עם כל זה, אין? עם כל זה, אדם צריך לפעול על פי הלכה ולפעול על פי ההבנה ולא לפעול על פי דמיונות, על פי דמיונות, אין? אז זה לא אומר שלא צריך לכבד רב, אני מכבד כל רב, כל תלמיד חכם, כל תלמיד חכם. אני לא סגדתי לרב הזה, והיום אני לא שונא אותו. אני מניח שבן אדם יש לו צדדים טובים וצדדים רעים. אני לא אגיד היום, אתמול היה לו רוח הקודש, ומחר אני אומר לו שהיה לו רוח אטומה. אני לא יודע איזה רוח היה לו. לא עניין שלי. לא עניין שלי. אם עזר אנשים בבריאה שלו, ברוך השם. אם עשה דברים רעים, הקדוש ברוך הוא יכפר לו. אני לא שופט את האדם, אני רוצה שתבינו טוב. אני את הרב הזה אני לא שופט. אנחנו מדברים על המעשים. מאוד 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 חשוב. המעשים האלה, זה אסור לעשות אותם. בשום פנים ואופן. זה מה שאדם צריך לדעת. אדם, בן אדם, למה הוא עשה? למה הוא לא עשה? אני לא יודע, לא יודע. יצא יותר גדול מאחרים, אולי היה מלאך הטבע שנכנס בו, אולי היה, לא יודע, אולי סדחה אחת כמו שאמר הרב שמואל אליהו, אולי, לא יודע מה, אין לי מושג. זה לא עניין שלי לשפוט אותו. הקדוש ברוך הוא היחיד שיודע לשפוט בני אדם. הקדוש ברוך הוא היחיד. אנחנו לא שופטים את בני האדם. אנחנו כן אומרים על המעשים. אם מעשה הוא נכון, או מעשה הוא לא נכון. מעשה כזה זה לא נכון, אסור לעשות אותו, לא משנה אם אתה רב גדול, אתה ידיע הכי פשוט. לא, לא. אני רוצה לספר לכם שאיזושהי תקופה, חיים שלי, אני התלהבתי מרבנים מקובלים, והיה לי דוד שמאוד מאוד כיבד את הרבנים המקובלים, והביא אותנו לרב אחד שהיה קורא בכתובות. קורא בכתובות. שאם בכתובה יש איזושהי טעות, ככה היה מסביר שיש בעיה של שלום בית, או בעיה של מחלה, או בעיה כזו או אחר. הדוד שלי אמר לי, היו לי אחייניות, שלא הצליחו לחתן את הילדים שלה, והלכו אצלו ותיקן את הכתובה של אימא שלהם, הייתה, לא יודע איך זה יכול להיות, תיקן, ואז הם כולם מצאו שידוק, נס גדול ועצוב. נס גדול ועצוב. ואני הלכתי אצלו, והלכתי אצלו עם אשתי, עם הכתובה. היה לי כתובה ששני רבנים גדולים חתמו עליה. זה היה הרב מנהר והרב חיימן. שני גדולי עולם.
הוא מצא שהיא פסולה. לכאורה הוא צודק בזה, כן? כי מחקו דברים בכתובה וחתמו בצד. אתה לא עושים ככה. כנראה שדעתם שכן אפשר לעשות ככה, סך הכל זה שטר. אבל זה, אני... ממש שזה פסול. הכתובה הזאת הייתה מאוד יקרה לאשתי, כי זאת הייתה אחותה שעשתה את הכתובה הזאת. אחותה הייתה בחורה חולה מאוד, והיא ציירה לה את הכתובה. היה לה קשר מאוד... והיה אכזרים מאוד, אז שומע, זו הפסולה, לכתוב כתובה חדשה, וגם לשמור את ה... הוא שמר את, ה... את, ה... את הכתובה אצלה, יכול לעשות ממנה תמונה. אני הייתי תחת השבעה של הרב הזה, והסכמתי לעשות את זה, שאשתי תמחון פה. היא אמרה לי, הרב הזה הוא לא כשר, היא לא האמינה בו, לא בכוחות שלו, סיפר לי סיפורים על הדבר הזה, על האדם הזה שלא שמע לו וזה, ולא שינו את הכתובה, לא יודעת. הרב, יש רב אחד, הרב, רב ראשי לישראל, הספרדי הקודם. לא, לפני הרב אמר, הרב שדורון, הוא כתב תשובה כדי נגד המקובל הזה. אחר כך, היו לי עוד סיפורים איתו, ולא עלינו. והתברר, ואז פתח את עיניי, אמרתי, אני חוזר לתמימותו של אבא שלי זצ"ל. לא ללכת, הרי זה לא יפה מה שהוא עשה. אפשר להגיש פסול, אפשר לשמור את הכתובה, אין שום סיבה להחזיר את הכתובה, אז אפשר לכתוב בצד פסול, מה, אדם עשו של שתי כתובות, אבל לא עד כדי כך, לא עד כדי כך, ודאי שאין. אני גם, הוא אמר לי שהוא ראה שיש לי כאבי ראש. לא, אין לי כאבי ראש. חשבתי אולי, יש לי כן כאבי ראש. אז אני אומר לכם, רבותיי, יש לנו השם אחד. מאז, כשאני אומר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אני מתכוון שאני מאמין שרק אלוקים מנהיג את העולם, ורק להאמין לו, ולא לבעלי כוחו. זאת לא אומרת שכל רב וקובל הוא לא בסדר. זאת לא אומרת אי אפשר ללכת מקיצוניות אחת לקיצוניות שנייה. אבל זאת אומרת שבן אדם צריך לשמור על, על השיקול דעת שלו. על השיקול דעת שלו. האם הדברים האלו הגיוניים, לא הגיוניים, לוותר על עצמאות שלך בכל מחלטה אם להתחתן עם האישה? אני התחתנתי עם אשתי, לא שאלתי לאף אחד. אהבתי את אשתי, זה חן בעיניי, היא הייתה צדקת. אהבתי לשאול רב אם אני יכול להתחתן איתה, מה זה? בשביל מה? נתתי ללכת. פעם אני שאלתי שאלה, זה היה כשעזבתי את צרפת לישראל. אני שאלתי את הרב את, צבי יהודה, שוב, האם, לא, שאלתי את אבא שלי, ראל, פעם, לא, זה כשפתחתי את ה, פתחתי מוסד בחוץ לארץ. אם מותר לפתוח מוסד, היום כאנשים צריכים לעלות לארץ. ושאלתי את הרב צבי יהודה, יש פה שאלה מהותית. שאלה מהותית זה לא רק שאלה נבואית, זה שאלה מהותית מה הדבר הנכון לעשות. אני כמה פעמים, אני שאלתי פעם אחת או פעמיים לרב מרדכי אליהו איזושהי שאלה שהיה לי קשה להכריע איך לנהוג. ודאי, אנחנו פונים לרבנים גדולים מאיתנו בשאלות, אבל אנחנו קודם כל צריכים גם מחשבה אישית, לא להתבטל ולא לחשוב שאנחנו לא קיימים, כי המחשבה הזאת יכולה להביא אותנו, להכות אותנו בסנדרים. והעסקות אותנו בסנדרים, והאדם הוא כמו מאופנת. אני באמת זוכר את הרב הזה, הרב הזה, היה לו הרבה הרבה, איך קוראים לו, קריזמה. וזה היה מאוד מפחיד מה שהיה מספר. ואז אתה מאופנת מהכוחות האלה. הדברים האלה מאוד מאוד מסוכנים. איך, כמו הרבנים שהיו לנו במרוקו, הרבנים כאלה. רבנים טולדנו, ורב משש, ורב עובדיה יוסף. אתם יודעים כמה ניסים עשה רב עובדיה יוסף? בזמן חייו אף אחד לא דיבר עליהם. אף אחד לא דיבר עליהם. הרבה מופתים, בזכותו.
אף אחד לא דיבר עליהם. הכל זו צינה, צינה גמורה. דרה את עצמו כאדם שפוסק הלכות. ופסק הלכות על פי, לא על פי, על פי מבואה, אלא פסק הלכות על פי הלימוד שלו. שהיה לו, שהיה איש גדול וקדוש, זה בנוסף. לא דיבר על זה. לקחתם אותו, אנחנו שומעים עוד סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור על, על, על גדותו. לכן אני רוצה ללמד אתכם רבות, אני מבטא את זה הרבה הרבה פעמים שאנחנו מלמדים, שאדם צריך לקבל אחריות על עצמו. אז האדם הזה אנחנו לא נשפוט אותו ולא נשנא אותו, כמו שאנחנו לא סגרנו אותו לפניו לפני כן, אלא שאנחנו לא מבינים, באמת לא מבינים, לא חייבים להבין את הכל. איך אדם שלמד תורה יכול ליפול בצורה כזאת? לא מבינים, לא חייבים להבין את הכל, זה לא עניין שלנו. עניין שלנו זה להתחזק בתורה, ביראת שמיים שלנו. עכשיו אני רוצה ללמד עוד דבר שני. וזה דבר שאני מלמד הרבה. לפעמים כועסים עליי, שאני לא מבקש מבני אדם להיות קדושי עליון. לא מבקש מאף אחד להיות קדוש. אני מבקש מכולם להיות נורמליים. זאת אומרת, מה זה נורמלי? זה ללמוד תורה? מה זה נורמלי? זה להתפלל? מה זה נורמלי? זה לעבוד לפרנסתו? מה זה נורמלי? להתעסק בבריאות שלך בצורה טובה? מה זה נורמלי? שאדם יהיה לו זמנים פנאי, כל אחד, לפי דרגתו, מה שהוא צריך וטוב לו. אני לא מבקש מאף אחד לחיות באיזושהי קדושה שהיא לא מתאימה לבני אדם. אני הולך בדרכו של אבי יהודה הלוי, שאומר שאדם צריך לפעול בשלוש דרכים. אהבה, יראה ושמחה. יראת שמיים, יש תורה. אנחנו לא עושים מה שבא לנו. גם לא עושים פלפולים להתיר מה שעשו. יראה. אהבה, אוהבים את השם יתברך. עושים את המצוות בשמחה, לא בגלל איזשהו כפייה. אנחנו עושים את הדברים ואנחנו מתפללים, אנחנו רוצים להתקרב להשם יתברך. ושמחה, שמחה שאנחנו גם נותנים את המענה שהגוף שלנו צריך. אני גם חושב שההגזמות שנותנים, היה ויכוח בין הרב ניר בישיבה, האם אנשים שנפלו והסתכלו דברים לא ראויים, האם הם פסולי עדות או לא פסולי עדות. והרב ניר פסק בצורה נכונה ואמיתית, שהם לא פסולי עדות. והפסק שלו היה מבוסס על מה באמת העבירה הזאת, לעומת עבירות אחרות, שזה לאף שאין בו מעשה, דבר אסור, אל תחשבו שם. אבל עושים כל דבר בפרופורציה שלו, לאף שאין בו מעשה, ולכן בן אדם לא נפסל. בנוסף, זה צריך הכרזה, ועוד כמה וכמה טעמים שהוא נתן, שהם כולם אמיתיים. עכשיו, מה מפריע לי שמישהו יגיד שמי שעושה את זה פסול לעיבוד? אז זה טוב שאדם לא יחזיק דבר כזה. אני גם חושב שכל אחד צריך לעשות סינון. אני, יש לי סינון בפלאפון שלי. אבל אני אגיד לכם למה. כי הפכנו את הנקודה הזאת, שזה כל היעד. אף אחד לא כותב שאנחנו צריכים לפסול לעיבוד אנשים שעובדים בשחור. או, כן, זה אומרים על איסור דאורייתא. סימן שם פטט, בחושן משפט, אף אחד לא חשב על הרעיון הזה, אף אחד לא חשב על הרעיון הזה, זה יותר חמור, פחות חמור. אדם שצוחק על חברו, עובר על האיסור, הלבנת פני חברו. מי שמלבין פני חברו, זה כאילו רוצח. יש תשובה של הרב קוק, ממש, כדין רוצח ממש. אני אומר, זה אביזר יהוד, אביזריה ורציחה. כך הוא כותב בתשובה עם מסקנות הלכתיות, עם מסקנות הלכתיות היוצאות מכך. זה לא מאוד מעניין. מישהו חשב שאדם שביזר חברו יהיה פסול לעדות? בצדק שלו, כי על פי הלכה הוא לא פסול לעדות. באמת, עשה טעות, עשה מה שאסור לעשות אותו.
אבל הדבר, אבל אף אחד לא מדבר על זה. אבל את החומרה, על כזה כן. כאילו אנחנו ממקדים את כל הכוחות שלנו לאיזשהו יצר שקיים אצל כל אחד ואחד. והדרך להתנתק מהיצר הזה, זה תורת השם תמימה. זה לעשות את כל המצוות. זה ללמוד תורה, זה להתפלל, זה לעבוד, זה לעשות ספורט, לעשות הרבה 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 דברים, ולאט לאט להתעלות ולהיגמל מהדברים האלה הרעים. אבל זה לא בדרך כל הזמן לחשוב, עשיתי את זה, זה הרגתי אנשים, אז עשיתי, אז זאת הדבר הכי טובה, כדי שברוך הוא שונא אותי, לא שונא אותך, אוהב אותך, ולא זה השם, תתקן את עצמך, זה מה שאתה צריך לעשות. אבל בלי להיכנס באיזשהו ייאוש. למה אני אומר את זה? כי במקומות, יש מקומות שמבקשים מאנשים איזושהי קדושה מאוד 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 עצומה. והקדושה הזאת מאוד עצומה, היא קשה לבני אדם, ולא כל אחד יכול להגיע לזה. צריך ללמוד כל הזמן לעשות שום דבר אחר, ולשים משקפיים כדי לא לראות נשים נשים בדרך, וכל מיני דברים שהם חיים לא נורמליים, שלפי דעתי זה ממקד את המחשבה לדבר הזה, במקום לחיות חיים נורמליים ומוצאים ורגילים. ואחר כך כל אחד מתעלה במצווה שלו. יש אדם שהמצווה שלו זה לימוד תורה, לומד הרבה תורה. יש אחד שהמצווה שלו זה לעשות צדקה. יש אחד שהמצווה שלו זה תפילין ולנסות שאנשים אחרים ילבשו תפילין. כל אחד יש לו משהו שהוא יתחזק ביותר ויעשה את זה בצורה יתרה ונוספת. כל אחד ואחד, אומר הרמב"ם למשנה, קדוש ברוך הוא חפץ לזכות את ישראל, לפי כך עיר בעליהם תורה ומצוות. יש שאלה, יש כל כך הרבה מצוות, אתה יכול לפעול כל כך הרבה, מה זה לזכות את ישראל? אז התשובה היא, עדיין אנחנו נעשה את כל המצוות. וכל אדם יכול למצוא מצווה שמתאימה לו במיוחד, ויעשה אותה בצורה יוצאת מן הכלל. לכן יש הרבה מצוות. יש אנשים זה להגיע להר הבית, יש אנשים שזה ללמוד תורה, יש אנשים שזה ללמד תורה, יש אנשים, ממש צדקה, חסד, עזרה לזולת, כל אחד ואחד מוצא משהו, יש כל כך הרבה מצוות ברוך השם. זה מה, ככה הרמב״ם מסביר את המשנה הזאת. אז מה שחשוב לי לתלמידים, גם במיוחד לתלמידים שהכירו את הרב ושלמדו מתורתו, שלא תיפול רוחכם. אין לנו לשפוט את האדם, אין לנו לשפוט את האדם, אנחנו לא יודעים. מעשים אנחנו צריכים לגנות, מעשים לא טובים זה לא טוב, ואין שום הצדקה לעשות מעשה שהוא לא טוב. לשפוט את האדם אנחנו לא יכולים לשפוט אותו, אנחנו לא נמצאים במקום שלנו. אותו דבר אני אומר תמיד על הסיפור של דוד המלך. דוד המלך, אנחנו צריכים לדעת שהמעשים של דוד המלך, מה שכתוב בתורה זה לא טוב, זה לא טוב. רק לשפוט אותו זה כבר משהו אחרי זה, הקדוש ברוך הוא דוד, יש אומרים שהוא לא חטא, יש אומרים שכן חטא, לא יודע מה, זה על האדם. על האדם אנחנו לא יודעים, יכול להיות ש... אתה יודע מה, הכניסו הקדוש ברוך הוא, הכניס לו יצר הרע מיוחד, לא יודע, כל מיני דברים יכולים להיות. אנחנו לא יכולים לשפוט את האדם. ככה כותב הרמב"ם בהלכות תשובה, שאנחנו, הבית דין של מטה הוא שופט על פי המעשים, והבית דין של מעלה הוא שופט את האדם, הוא שופט את האדם. אדם אנחנו לא שופטים, אבל המעשים אנחנו שופטים. ואנחנו אומרים בצורה מאוד מאוד ברורה, שלנגוע באישה שהיא לא שלנו, זה דבר שאסור בשום פנים ואופן, הדבר הזה הוא דבר נורא והיום, ואין ללמוד מבן אדם שחלילה, מבן אדם שנפל, לעשות מעשים כאלה ולחשוב שהמעשים האלה הם לא נוראים. המעשים האלה הם נוראים, ואנחנו, כל אחד ויתרה מאיתנו, בין הוא תמיד חכם גדול, בין הוא אדם פשוט ופשוט, כל אחד ואחד עומד מול אלוקיו, ורק מול אלוקיו, ויש לנו לתת דין וחשבון מול אלוקינו, ואנחנו מול אלוקינו נקיים מצוות, נעשה את דברו, נחיה בשמחה, מאוד חשוב לחיות בשמחה, לחיות בשמחה, לחיות באיזון, כדי לעבוד את השם אלוקינו בשמחה
ובאהבה וביראה. צריך גם יראה, צריך שלושת הדברים. וכוב אני, שימו לי, יראת השם, עלם אתכם. צריך, כן? עכשיו, זו שאלה מאוד מעניינת. לפי מה שאמר לי בניקה רוגיד את כל השיעורים שלו מהאתר שלו. אני לא רוצה להגיד את זה. אני לא רוצה לפסוק הלכה בעניין זה. כל אחד ואחד יעשה את הרגשה שלו, את הבנה שלו. אני לא באתי לפסול את האדם, אני לא בייס דין, אני לא יודע בדיוק מה נעשה, אני לא יודע את הפחתים, אני לא יודע, אני לא רוצה להיכנס בזה. יש אותו דבר היה עם הרב אלון לפני כמה שנים. אני לא רוצה להיכנס בזה, כל אחד יעשה, אם אדם מרגיש שזהו, אני כבר לא יכול, אז הוא ישים את הספרים האלה בצד. אדם ש... כל אחד ואחד, אני לא רוצה לפסוק בדבר הזה. בינתיים יכול להיות שעם כל זה טעות, אנחנו עדיין לא, איך אומרים, זה עדיין לא... אי אפשר, איך אומרים, יהיה לנו קצת סבלנות. אני לא רוצה לחנך לשנאה של האדם. אני לא רוצה, אף על פי שהוא עשה דבר, אני רוצה לחנך לשנאת המעשים, אבל לא האדם. אני לא חושב שאפשר לעבור מיום ראשון לסגוד בפני האדם, ויום שני לשנוא אותו שנאת מוות, כמו אמנון ותמר. אני לא, תמיד חיבדתי אותו, ולא סגדתי, אז היום אני לא שונא גם כשנא. אני, זה מסכן גדול, אני בן אדם שעשה עבירות ושעשה, מתגלה ברבים. אתה יודע מה, זה, לאדם הזה, זה גם חורבן. עכשיו, זהו, אני לא בא ל... אתה יודע מה, עכשיו תפסנו אותו, ניתן לו מקום, כן? כל אחד יוסיף לו מכה אחת. אני לא אעשה דבר הזה, לכבד כל אדם, הוא רחום, לכפר רבות, הקדוש ברוך הוא יעזור לכל הקורבנות שלו, להשתקם, ולתלמידים שלו, זה הכי קשה, לתלמידים שלו, לאברכים שבישיבה שלו, להשתקם ולהתעלות, ולא ליפול, ולא להתייאש, ולא ליפול ברוחניות, ולא ליפול בעולם של עבירה, ולא לעזוב את הדת, ולא לעזוב את המצוות, ולא להתייאש מכל הרבנים, ולא להתייאש מן החיים. אני יודע שזה קשה. בוודאי אלה שהיו קרובים אליו ועברו אותו אהבה גדולה, זה קשה מאוד, אני מסכים שזה קשה מאוד. אבל עם כל זה, אנחנו עומדים מול השם יתברך. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, ובכל מודך. אנחנו צריכים להגיד כל, ואנחנו אומרים את כל זה פעמיים ביום באמונה גדולה, ואנחנו יודעים שכתוב גם את לרבות תלמידי חכמים. אבל זה לרבות. זה לא אסור לעשות בלבול. יש שם ויש בני אדם. זה צריך תמיד לעשות את ההבחנה הזאת, כמו שהסברתי לכם. זהו רבותיי, נלך ללמוד. What?